היי חברים, אני ממש ממש מתרגשת כי היום אנחנו הולכים לפתוח פינה חדשה בערוץ וזה פינת האוכל. אז מעבר לסרטוני ביוטי וסרטוני אופנה וסרטוני הורות, אני הולכת לעשות סרטוני בישול. אז בסרטון היום אני הולכת להראות לכם איך אני מכינה עוגה סופר סופר קלה. בגדול זה עוגת בננה מייפל, אבל אפשר להוסיף גם אגוזי מלך וגם שקדים וגם צ'וקלט צ'יפס ואפילו קפה. פשוט לפי הטעם שלכם. אז אם אתם אוהבות סרטונים מהסוג הזה, תעשו לייק לסרטון הזה וכמובן תירשמו לערוץ שלי, כי אני אעלה עוד סרטוני בישול ממש בקרוב, וכמובן אם יש לכם הצעות או יש איזה שמתכונים שתרצו לראות, אני מאוד אשמח לשמוע בתגובות כדי שאוכל להכין אותם. אז הדבר הראשון שנצטרך זה שמן קוקוס, ואגב, כל המצרכים שאני אספר לכם ואראה לכם, אני אשים לכם למטה, כולל לינקים במידה ויש. קמח לבן, אפשר להשתמש גם בקמח לעוגות. אני משתמשת במתכון הזה בסוכר קוקוס, אבל אפשר להשתמש גם בסוכר רגיל. ואת האמת אפשר אפילו לא להשתמש בסוכר בכלל. אני חושבת שהקינמון מאוד מחמיא למתכון הזה, ולכן אני משתמשת בו. מי שפחות אוהבת קינמון, לא חייבת להשתמש. וכמובן הכוכב של המתכון הזה, וזה סירופ המייפל, וזה סירופ מייפל אורגני שאני ממש ממליצה עליו בחום. בנוסף נצטרך 3 בננות, 3 ביצים, אבקת אפייה, תוספת נחמדה היא צ'וקלט צ'יפס, שוב לא חייב להשתמש אם לא רוצים. אותו דבר עם השקדים, אפשר להוסיף את זה, אפשר להוסיף אגוזי מלך, או אפשר כמובן לא להוסיף אגוזים בכלל. אז יאללה, בואו נתחיל להכין את העוגה. בקערה גדולה אני מוסיפה 2 כוסות קמח. לאחר מכן אני מוסיפה 1/4 כוס של הסוכר קוקוס ואבקת אפייה. אני מוסיפה כפית של קינמון ובערך 3/4 כוס שמן קוקוס. אני מניחה את הקערה בצד ומתחילה למעוך 3 בננות. כפי שאתם רואות, הבננות הן לא כאלה טריות, הן אפילו די בשלות, וזה המצב המושלם שלהן בשביל העוגה הזאת. אז ברגע שמעכתי את כל הבננות, אני פשוט מוסיפה אותן לקערה. עכשיו אני מוסיפה את הביצים ומתחילה לערבב את כל המצרכים. אני ערבבתי את זה ביד, אם אין לכם כוח אתם יכולות לעשות את זה בבלנדר, זה גם בסדר. ברגע שערבבתי קצת את המצרכים, אני מוסיפה 1/2 כוס של המייפל האורגני. אז זה הזמן להתפרע. הפעם אני הוספתי את הצ'וקלט צ'יפס, אבל בפעמים אחרות שהכנתי את המתכון הזה, הוספתי גם מגוזי מלך, ופעם אחת אפילו הוספתי כמה כפות של קפה. אני משמנת תבנית מלבנית ומעבירה את כל התערובת לבפנים. אני מחממת את התנור ל-180 מעלות, וכמובן שעדיף לעשות את זה כשאני מתחילה להכין את כל התערובת, ככה שהתנור יהיה חם בדיוק כשאני מסיימת לערבב את כל המצרכים. אז כפי שאתם יודעות, כל תנור הוא קצת אחר. אני ממליצה לחכות משהו כמו 30-40 דקות, ואז לבדוק עם קיסם, פשוט להכניס את הקיסם לתוך העוגה, ולראות אם הוא יוצא יבש. אם הוא לא יוצא יבש, הוא יוצא רטוב, אז כנראה שהעוגה עדיין לא מוכנה עד הסוף, ואנחנו נותנים לה עוד משהו כמו 15-20 דקות, ובודקים שוב. אני חושבת שעד היום הכנתי את העוגה הזאת כבר משהו כמו 4 פעמים. דבר ראשון, הטעם של המושלם. דבר שני, היא כל כך פשוטה לעשייה, ובמיוחד כשאתם יודעים שהולכים להגיע אליכם אורחים היום או יום למחרת, אתם פשוט מערבבים את זה מהר מהר, מכניסים את זה פשוט לתנור, וזה מוכן תוך שעה. כמובן שלא חייב להכין את העוגה הזאת רק בגלל שמגיעים אורחים, כן? אפשר להכין את העוגה הזאת גם בשביל הפינוק האישי שלנו. אז כשאני מוציאה את העוגה מהתנור, אני מזלפת עוד ככה 1/4 כוס של מייפל על העוגה עצמה, פשוט כדי להספיג עוד קצת מהטעם העשיר של המייפל בתוך העוגה. אם אהבתם את הסרטון הזה, אל תשכחו לעשות לו לייק וכמובן להירשם לערוץ שלי. אני מזכירה לכם שכל הלינקים לכל המצרכים יהיו למטה בתיבת התיאור, וכמובן אני מחכה לכם בתגובות למטה. אז לא לשכוח להגיד לי איזה מתכון תרצו לראות פעם הבאה. אז זה הכל להיום, אני אוהבת אתכם ונתראה בסרטון הבא. ביי!